החתול בתוך היד, אני לא נוגע לך ביד, מעביר לך המון המון אנרגיות, תסגרי את היד קצת יותר חזק, יכול להיות שתרגישי שמשהו מתרחש בתוך היד, אולי איזשהו חום, משהו מתחיל לזוז, מרגישה איזושהי תחושה מוזרה ביד קצת, אני משדר לך, ויש פה הרבה ככה קהל שהוא, תנסי רגע להתנתק מהחיסונים, אוקיי, תפתחי את העיניים, לאט לאט את היד, ותאמרי לנו מה את רואה. המטבע החתום, שלך, בתוך היד שלך. ברוכים הבאים.